על הפריחה הגדולה של יהודי צפון אפריקה בתחומים השונים, העיבה בין שתי מלחמות העולם, האנטישמיות הצרפתית. תופעת האנטישמיות לא הייתה חדשה באזור, אך עד לאמצע שנות ה-30 של המאה הקודמת, השלטונות הצרפתיים, וגם היהודים עצמם, לא ראו בה גורם מאיים ומערער. אולם בשנים שלפני פרוץ המלחמה התחזקו המגמות האנטי-יהודיות בקרב הצרפתים. האנטישמיות הלכה וגברה והיא הורגשה בכל אחת מן הקולוניות ברמות שונות. האנטישמיות הצרפתית לא הייתה חדשה. כבר ב-1870, לאחר צו קרמיה באלג'יריה, המתיישבים הצרפתים, הפיינואר, הקולו הצרפתים, מתנגדים למתן צו קרמיה ליהודים. והביטוי להתנגדות הזו היה באנטישמיות. שהחוקרים מגדירים אותה כאנטישמיות אלקטורלית. המתיישבים הצרפתים האמינו שהיהודים מצביעים כקבוצה, כבלוק, ולכן משפיעים על תוצאות הבחירות לפרלמנט, לעיריות באלג'יריה. והאנטישמיות הזאת הייתה אנטישמיות חריפה. יצאו עיתונים שהאידיאולוגיה היחידה שלהם היא אידיאולוגיה אנטישמית. למשל העיתון לאנטיז'ביף נגד היהודים. היו קופסאות גפרורים שהיו מה שנקרא גפרורים יהודיים, או ערק יהודי. אלה תופעות שלא הכרנו בעבר, אבל הן באו לידי ביטוי רק מצד החברה הצרפתית כלפי היהודים. האנטישמיות הזאת ביטאה בעצם את הפחד שהיה למתיישבים הצרפתים מכך שאוכלוסייה שערב הקולוניאליזם הצרפתי, כלומר לפני 1830, הייתה אוכלוסייה נחותה ואפילו נחותה מהמוסלמים, כי הם הרי היו תחת שלטון מוסלמי. ואילו עכשיו, ב-1870, לא רק שהם לא שווים למוסלמים, אלא הם חלק מתוך אותה חברה צרפתית. והשבירה הזאת של ההיררכיה הקולוניאלית הדאיגה מאוד את המתיישבים הצרפתים. האנטישמיות הזאת דעכה לקראת 1900, אבל חזרה והרימה ראש בין שתי מלחמות עולם, אבל עוד יותר מזה בעיקר בשנות ה-30, לאחר שבצרפת, בשנת 1934, מתמנה יהודי, ליאון בלום, לראש ממשלת צרפת. מבחינתם של האנטישמים, גם בצרפת, וגם באלג'יריה, זה הייתה בעצם חצייה של קו. והמפלגות הימניות בצרפת, וכמובן באלג'יריה, זה פחות מורגש במרוקו, זה פחות מורגש בתוניסיה, אבל באלג'יריה האנטישמיות הזאת הולכת ותופסת ראש. אני אתן דוגמה אחת כדי להבהיר את הדברים. ב-1940, לפני שצרפת מפרסמת את החוקים האנטי-יהודיים, יוצאת סדרת כתבות, עשרה פרקים בעיתון צרפתי ימני, למה בעצם הייתה טעות להעניק ליהודי אלג'יריה את האזרחות הצרפתית. זה דבר חסר תקדים בעוצמה שלו, בכוח שלו, במשמעות שלו, בין החברה הצרפתית באלג'יריה לבין החברה היהודית. אבל זה לא היה הדבר היחידי. שנות ה-30, גם באירופה, כמובן גם בצפון אפריקה, מושפעות גם מתהליכים שונים של לאומיות, של מפלגות ימניות פעילות. אחד הביטויים הנוספים שבא לידי ביטוי בצפון אפריקה מאז שהיטלר עלה לשלטון, אלה הם ההשפעות של הנאציזם הגרמני, של התעמולה הגרמנית, שהייתה לה גם ביטוי בצפון אפריקה. זה לא שהיטלר חשב שצפון אפריקה חשובה לו, אלא היטלר האמין שאם הוא יצליח לגרום למתיחות בין יהודים לבין ערבים, בין איטלקים לבין צרפתים, הוא יצליח לגרום לכך שצרפת לא תשים לב להכנות שלו למלחמה באירופה, ובמקום זה תתעסק בהחזרת הסדר, בהשבת הסדר, על כנו בצפון אפריקה. ולכן בתקופה הזאת, אמרתי מ-1933, אנחנו מוצאים יותר ויותר ביטויים של פעילות אנטישמית גרמנית בצפון אפריקה, כאשר היא משולבת, היא אומרת, נתמכת גם בפעילות של תנועות לאומיות ערביות. ואת זה הייתי רוצה לחלק לשני חלקים. יש תנועות לאומיות שפעלו בצפון אפריקה והיה להן קשר מסוים, אני לא רוצה להגיד קשר חזק, אבל קשר מסוים עם הנאציזם הגרמני. אבל מעבר לזה יש פעילויות של מה שאנחנו מכנים בשם תנועות פן ערביות. שפועלות מאירופה ומשפיעות על מה שקורה בצפון אפריקה. אולי הגורם הבולט ביותר בתופעה הזאת זה אה, רדיו ברי שהיה באיטליה, שבראשו עמד אה, לאומן מוסלמי בשם שקי ברסלן הוא בכלל דרוזי מסוריה, שיש לו עיתון בשם האומה, והוא מנסה להשפיע על התנועות הלאומיות הערביות בצפון אפריקה לפעול ולנצל את ההזדמנות להיפטר מהשלטון הקולוניאלי הצרפתי. לדברים האלה יש משמעות גדולה מאוד על היחסים בין הצרפתים, בין האיטלקים, וכמובן גם בין, יחד עם המוסלמים.